שלום לכולם. היום החלטתי שנראה לכם איך מורידים את האמצ'י כדי שתיכנסו אלינו לסרבר. אז הנה, אתם לוחצים על גוגל ואז אתם רושמים אמצ'י באנגלית. אתם נכנסים, לוחצים Enter ומופיע לכם פה, אתם לוחצים על הראשון ומופיע לכם שני דברים כאלה. אתם לוחצים על זה, קודם כל תסמנו פה V, לא יודע למה אבל תסמנו. אז אתם לוחצים Download No. אני כבר התקנתי את זה, אז נעבור הלאה. אחרי שאתם עושים את כל ההתקנה, הנה האמצ'י נפתח לכם. אתם נכנסים, עושים רשת ואז הצטרפות לרשת קיימת, וכאן אתם רושמים את זה שלנו. ואותו דבר, תעשו פשוט העתק הדבק אם אין לכם כוח. הצטרף. אתה כבר רשום כחבר. אוקיי, אין בעיה, זהו. זה מה שככל אתם צריכים לדעת כדי שתיכנסו לסרבר. תודה לכל מי שהקשיב.